באותו היום, כל ישראל ידעו מי זה, גם קוראים לו אלכס קורטייב. פתאום כולם קוראים לו, זה כבר לא קורטייב, זה קורקינט. זהו, קורקינט לנצח. אז כולם קוראים לו אלכס קורקינט, הוא נהיה אלכס קורקינט. עכשיו, אני לא אהבתי אותו. בתור יוצר תוכן, אני לא הכרתי אותו בתור כאילו בן אדם. ראיתי אותו בתור התוכן שהוא מייצר. לא אהבתי אותו בשום צורה. חשבתי שהתוכן שלו כאילו מתמסכן, והוא מאוד כזה, בוא להכין איתי חביתה. פשוט תכין חביתה. למה אני צריך לבוא איתך להכין חביתה? תניח לי. אני יושב בבית, תניח לי. אבל אחר כך הייתה מין תוכנית כזאת בשם הקריאייטוקס. זאת אומרת, זו תוכנית יעני ריאליטי, הביאו מלא יוצרי תוכן. נכון, אני זוכרת. כזה בשיתוף סמסונג. נכון, עם עידן אוחיון. נכון, זיכרונו לברכה. זיכרונו לברכה. הוא גם זכה. נכון. נהיה. ואז הייתה תוכנית כזאת, עכשיו תוכנית סופר בעייתית, אם אתם רוצים אנחנו גם ניכנס לזה, פרשתי פעמיים, עשיתי להם טררם של החיים, אני חייב לעשות סטורי טיים על זה, אני פשוט לא יודע אם מותר לי על פי חוזה להגיד בדיוק את מה שקרה. בעיקרון, פגשתי שם את אלכס. אתה חתום על סודיות? כאילו, אני זוכר שחתמתי על משהו, אני לא יודע, אולי כדאי